היי, אני שירלי, אם לא שמעתם יש לי מבטא. נולדתי בארץ, אבל בגיל שנה עברנו לאמריקה, ושם גדלתי. חזרתי לישראל כשהייתי בת 17 כדי להתגייס לצה"ל. קיבלתי את הכבוד להיות משק יתום וקישור בגשר אלנבי, וגם ללמד קצינים אנגלית לתקופה קצרה. במשך השנים האלה בצבא עברתי גם מסע רוחני. הפכתי להיות טבעונית. והתחלתי להעמיק את התעגול היוגה שלי. כשהשתחלתי, הלחץ של החיים כחיית בודדה במדינה עם ביורקטיה זרה ומסתבכת התחיל להיות יותר מדי בשבילי, ואני חיפשתי דרך בריאה להתמודד עם כל זה. אז מצאתי את היוגה. הייתי מאמנת כושר גופני עד שהבנתי שחלק מהבריאות היא גם בריאות הנפש וכלים לשיפור הפן הזה של בריאותי לא קיבלתי בכל הכשרותיי הפיזיולוגיות, לא כמו שהיוגה נתנה לי. אז החלדתי שאני טסה והולכת אחר ליבי לחפש תובנות יותר עמוקות ומקיפות בתחום הבריאות כאלמנט מפתח לאושר בחיים אלו וטסתי להודו ללמוד מהמקור. אז טיילתי לשם במשך שש חודשים. אלה היו בו זמנית החודשים הקשים ביותר והשמימים ביותר בחיי. מעולם עד אז לא הייתי כל כך מאתגרת. אבל גם מעולם לא חוויתי כל כך הרבה, ובכיוון הרצוי, צמיחה בחיים שלי. מהחוויה ההתנסות הזאת, ידעתי מה המטרה שלי בחיים האלה. המטרה שלי היא לעורר אחרים, כדי להראות להם כמה יפים החיים באמת יכולים להיות. כמה עוצמה יש בהוויה, כמה קסם במציאות, וכמה מטמיהה ומפעימה החידה של יהובה. שם אז התחלתי לבנות את הכלים שיעזרו לי לעצב את חיי למשהו ייחודי ומושלם בשבילי. חזרתי לישראל כי נשמתי אמרה לי לחזור, ואני קיבלתי מלא הזדמנויות ברוך השם ותודה לג'אק כמו שאומרים. מטרה נוספת שלי היא להביא לשינוי חיובי בעולם הדוגמנות והמודלים שלנו להרצה כזן. מתוך הזון שיום אחד נקדש כלום, נמשך לטבעיות, נאהב פשטות ונרעיץ אמת. אמן ותודה לכולם על ההקשבה.